חוי שאני ארבה מישהו בחיים. חר על הרג. חר על עוג'ק. יש איזה מקרות. עקוד. מה עם הפייגלה, ירון? תרגירים? ודאי. הכל. תרביץ קצת. על הגרגירים. אנשים כן. עשוי להכיר. בשר? דולב. כנראה שאני מכיר מה אותו זה כבר. המשפחה של השרמוטה הזה? איך אתה מדבר? אוף, למה אתה לגר. אני שונא אותו. טריות? הכל, הכל. הכל הכל. תאמין לי. איזה חומוס עם הכל. חריף? קצת. קצת. מה זה? ביצה? כן. מלא חרדל. שים לה עוד חרדל. הרבה חרדל. עושה את החרמנית. פטרוזיליה? אין, הוא ממש צחי בוקשסטר. הם דומים בקרחת. כן, הקרחת. קרחת אותו דבר. היית בתאילנד? אז אל תדברי. וואלה. יפה, זה יפה.